שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, מה נשמע, איך בבית, מה אתם אומרים, סגר שלישי, לא סגר שלישי, טוב, אנחנו נדון גם בעניין הזה, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, דרור קפאק! ערב טוב, שבוע טוב, מה קורה? כ"ט בנובמבר טוב. כ"ט בנובמבר, נדבר גם על זה. הבנתי שלקחת מקום שביעי ברשימת העיתונאים המשפיעים. נדבר גם על זה. שבוע, אבל זה ההוכחה שאתה עיתונאי, בניגוד לאחרים. איזה עיתונאי, תאמין. להתהדר בזה. אם היו עושים סקר, מי הבחור שהכי נהנה, אבל כל הדרך לטבלה הזאת, זה אני. לגמרי. אפרופו טבלה, אתה יודע איזה שבוע היה לנו של אליפויות אירופה, היום לינוי אשרם זכתה באליפות אירופה. מה זה? לפני כמה ימים בגלישות גלים לקחנו אליפות אירופה וסגן אלוף אירופה וסגן אלוף אירופה. בכדורסל ניצחנו את ספרד. את ספרד אחרי פיגור 18. תותח ביבי. בג'ודו, תקשיב. גם בספורט. וגם יורד גשם. אתה רואה איזה תותח ביבי? זה מה שאני אומר, זה ראש ממשלה. ללי דרעי. מה נשמע? הכל טוב, הכל בסדר גמור. מה קורה באלי? מה קורה באלי? זהו, הילדים חזרו לבית ספר, חלק. אוקיי. וזהו, ואני משתעממת. באמת? כרגיל, כן. בכית, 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 עכשיו את בוכה. נכון, אני כבר בוכה. זה היהודים, זה מה שקורה. איי, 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 כן. טוב, תודה שבאת. בכיף, זה לא מובן מאליו. זה כאילו, ברור. אוקיי, רבותיי, ברל'ה קרומבי. מה קורה, ברל'ה? ברוך השם, יום שישי נכנסתי פה לאיזה בית קפה בירושלים לקחת קפה, פגשתי איזה מישהו, מספר לי, הוא אומר לי, אתה מהפטריוטים, הוא אומר לי שהוא גר באיזה מושב באזור בן שמן, בלי להגיד שמות, הוא אומר לי, כל המושב שלי שמאלנים, כל ערב אני רב עם המשפחה שלי, אני רוצה לראות את הפטריוטים, הם רוצים לראות את הערוצים האחרים. הוא אומר לי, אני הביביסט היחידי במושב, אתם מחזקים אותנו. יישר כוח. יופי. חבל שאתה לא אומר לנו איזה מושב, היינו מחזקים אותו, יוצאים להפגנות, אבל בסדר, שטויות, לא נורא. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, חתיך השמאל, אורי זקי. מה קורה, אורי? אני סבבה, מצוין. היית חולה, מה אתה בפלאברה של מסכה? אין לך כבר את ה... יקירי, יקיר, קודם כל, אני לא יודע, יש לך 5% שאין להם את הנוגדנים, צריך לעשות... עשית סקר סרולוגי? לא. אז אולי אתה ב5%. עזוב, נו, בסדר. אולי. כן, לא, הוא הפסיק להחלים, הוא כאילו תעודת מחלים, יש כזה תעודת מחלים עכשיו. אני עשיתי אבל, הלכתי 300 שקל. סרולוגי, נו, ויש לך? כן, ברוך השם, נוגדנים, יכול לנסוע לאומן. שבח גדול, יישר כוח גדול. כן, מה רצית להגיד? לא, נראה, הכל בסדר, הכל מצוין, הכל נהדר, הכל... אבל אתם דואחים, דואחים, כל ההפגנות, הכל דואח, דואח, לא באים... כן, אתה מתגעגע, לא אין לך על מה להגיד. ולא באים, ולא באים. אתה צריך להיות שמח, לפי מה שאתם אומרים, זהו, נגמרה הקורונה. נכון. כי הרי הכל משם מגיע, כל הקורונה, זהו, עכשיו לא תהיה קורונה. לא, אבל כאילו, זה לא עבד, כל המיזם, המיזם לך קשה. זה נחכה ונראה. האם המיזם, האם מר נתניהו יישאר על כיסאו כן או לא, עוד חזור למועד. טוב, בסדר. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל, מה יכול להיות? איראן ממשיכה לאיים כי תנקום את חיסול מוחסן פחריזאדה, אבי תוכנית הגרעין שלה. פרטים חדשים נחשפו על אופן חיסולו, הערכה כי כלי ירי שמופעל מרחוק שימש את המחסלים. איראן טוענת כי יש לה קצה חוט באשר לזהות המתנגשים. בישראל נערכים לאפשרות של תגובה איראנית. הרמטכ"ל רב אלוף אביב כוכבי אמר היום בביקור בצפון שצה"ל ימשיך לפעול בעוצמה ככל שידרש נגד ההתבססות האיראנית בסוריה, ותימשך השמירה על מוכנות מלאה נגד כל גילוי של תוקפנות כלפינו. טוב, תראו, זה מדע בדיוני הדבר הזה, מה שמפרסמים האיראנים, שכל האירוע הזה לקח 3 דקות, ומי שחיסל בעצם את המדען גרעין הזה, זה היה איזה תת מקלע על רכב, בלי אנשים. כלומר, כל מה שראיתם מיורים בעיתונים, ואופנועים וכל הדבר הזה, אוקיי, תמחקו, תעזבו, זה לא נכון. האינפורמציה החדשה אומרת שזה היה רכב בלי אנשים, הכל משלט רחוק. יש מצב שישראל בכלל, בשליטה מרחוק, חיסלה את הבן אדם הזה. רבותיי, אני... וגם פוצצה אחרי זה את הרכב. זה כמו הפרק האחרון של Breaking Bad, אם ראית. וגם פוצצה אחרי זה את הרכב. והרכב, כן, בסוף האירוע הרכב מתפוצץ. זה אז היה, זה כאילו, זה נראה כמו סרט שלא יאומן. בסדר, אם זה אנחנו, אז כל הכבוד לנו. למרות, כי ראיתי שיש כמה צייצנים שלא אהבו את זה, ואומרים שאנחנו מתערבים בארץ לא לנו, אני אומרת לנו כל הכבוד. כן, היה בארץ קצת ביקורת על זה, שאיך אנחנו עושים את זה. הרי אנחנו כבר לא בני אדם, אנחנו האדם. אנחנו כולנו אחים, אנחנו, אין דבר כזה. Imagine all the people, ואין יותר מדינות. הנה, יש לנו את הציוץ של ניר גונטאג' מהארץ, איך ישראל הייתה מגיבה, לו מנהל מפעל הטקסטיל בדימונה היה נרצח בתל אביב, ואיך הייתה מגיבה ישראל, לו פעם בחצי שנה הייתה איראן מתנקשת בקצין צה"ל בכיר. אם חלילה תפרוץ מלחמה בין איראן לישראל, יש לזכור מי הרשתה לעצמה לפעול על אדמתה של השנייה, לזכור מי למעשה החל במלחמה. קודם כל, זה לא דברים מבוטלים, מה שאומר ניר. אני חושב ש... באמת, היינו רואים את זה כמעט... אולי לא מבוטלים, אבל בטלים. בטלים ומבוטלים. כן.
תגיד לי, מה זה השטויות האלה? זה לא שטויות. מדינה שכל היום מאיימת להשמיד אותנו, עכשיו הוא עושה איתנו על זה שאנחנו חיסלנו את מי שבונה פצצת אטום להשמיד אותנו? כמה הזיה? תגידו לי אתם, כמה הזיה? השאלה צריכה להיות, לא האם אדם הוא כן או לא בן מוות. אם זה באמת פוגע בתוכנית הגרעין, ואני שמעתי את יוסי מלמן, שאותו צייץ מחדש, דונלד טראמפ, אומר לא ישפיע על תוכנית הגרעין. יוסי מלמן אמר שזה לא ישפיע. אותו צייץ מחדש, סגנו של אלוהים. נו, אלוקים, נו. צודק. לא, כי אלוהים זה בבלפור. אבל מייק פומפאו אמר שצריך לחסל את האנשים, לחסל את הידע. לא, באמת, בוא נהיה רציני. אבל יש שאלה אחרת. מה שגם מטריד אותי מאוד, זה האם הדבר הזה תואם באיזושהי דרך גם עם הממשל הבא האמריקאי. כי אם עכשיו נתניהו מכניס את ישראל ללב הבעיה עם ממשל ביידן, אנחנו בבעיה גדולה מתחילים לא את הממשל הזה. לא הבנתי, מדיניות הביטחון של ישראל תלויה בביידן, כן, ביידן מדיניות לא, הביטחון ממש, של ישראל ממש לא. תלויה בארצות הברית של שמעתי, אמריקה. אני שמעתי, חדשות בשבילך. לצערי, הרבה יוצא מערכת הביטחון, ואנחנו יודעים איך הם נראים, שאומרים שאוי ואבוי אם יש לנו קשר או שחלילה נציר. אני אומר, אוי ואבוי אם מדינת ישראל לא תציר שיש לה קשר, אנחנו צריכים להעביר לכל אויבינו. זה כמובן טעות חמורה. לאורגנו אנחנו משכימים לאורגו, קל וחומר אנשים, קל וחומר אנשים שעושים את הפעולות האלה ביומיום, למזלנו אנחנו מסכלים אותן, וגם, מה זה אם הם היו תוקפים? הם לא תוקפים דרך הפרוקסי שלהם? חמאס, חיזבאללה, על מה אתה מדבר? אורי, אורי, אתה אולי לא עודכנת, אנחנו הפסקנו להתנצל. מי שרוצה לעשות איתנו שלום, עושה שלום. מי שרוצה לחסל אותנו, אנחנו מחסלים אותו. תודה, שלום, אוהב דקל. מי שבטח חיסל הכי הרבה זה ממשלות שלא של הימין. בבקשה, כל הכבוד. דבר ראשון, אם אנחנו תיאמנו את זה עם ממשל ביידן, מצוין. ואם יש בעיה, ואם יש בעיה לתאם עם ממשל ביידן, טוב מאוד שעשו את החיסול הזה עכשיו. אבל אתה לא מבין שאתה נכנס, אתה מתחיל על רגל שמאל. לא, אם יש לנו ממשל, לא מספיק, לרגל שמאל זה לא מספיק. אם יש לנו ממשל עכשיו שנכנס בארצות הברית, שיש בעיה לתאם איתו חיסול של כזה ארכי טרוריסט, אז טוב מאוד שצריך לעשות את זה עכשיו. אני לא מבין מה כל צהלות הציוץ שלכם היו לפני זה, שטראמפ הולך, אם יש לנו בעיה לתאם איתו דבר כזה הכי פשוט. עכשיו אני אגיד לך משהו. ביבי מגיע לממשל ביידן עם בעיה חמורה מאוד, עם מי שהלך לקונגרס נגד הנשיא שהוא היה נגד הדבר. נרד מהגולה, נצא מעזה, ניתן לערפת נשק. והיו עשרים לכם לשאיון נטורים. כל התחזיות שלכם, הכל קרס. מה זה לתאם? למה הוא מסתובב חופשי ומתי מדינת ישראל לא צריכה להיות. מה זה? יש הזדמנויות. יש חלון הזדמנויות. לא צריכה להיות. מה זה קשור? מה שקרה הזה? מחלון ההזדמנויות. זה הכל. טוב, יאללה, בואו נתקדם. במקרה הוא כשצריך הבנו. טוב, מה שקורה בדובאי זה פסיכי, מדובר שהחודש יטוסו, עומדים לטוס לשם 50,000 איש, חרדים מציפים את דובאי, יש שם חתונות, אתם רואים, אלה ומלכה היה אמש שם על סירה במים, וכאילו משהו, עומר אדם, אביב גפן, כולם נוסעים לדובאי חגיגות. אממה, היום בכלל מדווחים ממערכת הביטחון שיש התראות על זה שהאיראנים ינסו לנקום, חשש שהם ינסו לנקום בישראלים, בדובאי, ברלה. אני גר פה בשרי ישראל, במרכז ירושלים, בניין חרדי למהדרין. חצי מהבניין שלי כבר היה בדובאי, והחצי השני מתכנן לנסוע בחנוכה. רציני? אמיתי. אמרתי לאשתי, רק אנחנו, כאילו המקורקעים פה היחידים שלא נוסעים לדובאי. אני חושב שמה שקרה, א', מבחינת התזמון, מבחינת הטיימינג, אין שם חובת בידוד, ואחרי שאנשים היו קבורים בקורונה בבית, יש כשרות. לחול, יש כשרות, מסעדות כשרות. ודבר שני, אנשים פשוט באמת חוגים את השלום הזה. יש לי חבר, שכן, שחזר, אומר לי, "שמע, זה מדהים, אוהבים אותנו שם, כולם, love ישראל, love ישראל." אני ראיתי לפני כמה ימים פרסום של הופעה של בנייה ברבי, אז אמר בנייה ברבי שהוא הולך לעשות הופעה בדובאי. וואלה. בכלום כסף, כאילו, אירוע חמישה כוכבים, אני מתה, כל מי ש... אם יש, בעלי לא יכול כי הוא באבל, אם מישהי רוצה להצטרף איתי ולעשות איזה ככה חמישה ימים של בנות כזה בדובאי, אני ממש מזמינה. אבל בור, יש מצב שפה, אתה יודע, זה מסוכן. כלומר, מסתובבים שם הרבה איראנים באמירויות. נכון, אבל א', תראו מה זה שלום אמת, שישראלים באמת יכולים לחגוג ולהצהיר את ישראליותם שם, בניגוד נגיד למצרים או לירדן. או לרמאללה. אני לא יודע אם אתם שמים לב, כל הדברים האלה מתחברים, אבל 49% מהמניות של ביתר ירושלים, מהבעלות, יכול להיות שירכשו על ידי שייח מדובאי, מהאמירויות. זה כאילו דבר שלא, לא, לדעתי בחלומות הכי רחוקים והכי מופרזים שלנו לא חלמנו, אבל אם יש עזרת מסע, מה לעשות? חלק מהמזרח התיכון, גם בישראל לצערי לפעמים יש סכנות ביטחוניות,
נתמודד גם עם זה. טוב, אנחנו אמורים, אני אמור לטוס עם ריקלון ועם רל סגל לשם, לשדר לערוץ 20, מה זה, יקרה לנו משהו, זה על קידוש השם, כן. קודם כל נהדר, נהדר באמת, כמו שאומר דודו, נהדר שככה נראה השלום, הלוואי וכל המזרח התיכון היה נראה ככה. עדיין השלום עם מצרים הוא הדבר הכי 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 חשוב שקרה. אסטרטגית, לא לאזרחים. נכון, נכון, עדיין. לא מזלזל, אבל זכותו אנחנו עכשיו נמצאים היום. אבל תראה שני הבדלים. תראה איך הם נראים המצרים ותראה איך האמירויות נראים. בגלל זה והם מתבוססים בשנאה שלהם. כשעומר אדם היה בדובאי והתגאה, והדובאים שהם התלהבו ממנו במצרים, כעסו על אותו זמר שהצטלם איתו. במצרים הכבוד המצרי עדיין מ-67 ו-73 ו-56 עוד לא התגבר על זה, מה לעשות, זה לא פשוט. אבל זה שלום כלכלי, אורי, אתה לא יכול להתכחש, הרי שמעון פרס, לא מתכחש לכלום, וגם יוסי ביילי, אחרי שהוא ברח מהפוליטיקה, מה הוא אמר? נעשה שלום כלכלי, הכלכלה היא זאת שתביא לנו את השלום, השלום הכלכלי, שלום כלכלי, לא יפה מזה כלום. אבל אין לך סכסוך גבולות, או שליטה בפלסטינים כמו ברמאללה. אבל אין לנו אין לנו כוח. יחסים הבינלאומיים זה אינטרסים כלכליים, ביטחוניים כמו מצרים וירדן. אני גם צייצתי בעד שאם במקרה, בעזרת השם, יהיה גם שלום עם ערב הסעודית, מדהים, נהדר, אסטרטגי, חשוב. אני לא חמוץ על זה, נהדר, הלוואי. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, בסדר? יש לנו אחרי זה גם את זה שראש הממשלה רוצה לבטל את המשפט, שמעתם על זה? כן. הכנתם מה להגיד? ושמנדלבליט ביטל לגנץ את הצוללות, הכנתם מה להגיד? זה יהיה אחרי הפרסומות, בבקשה. היום, תודה שאתם חוזרים אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ולא נותר לנו אלא להמשיך בתוכנית. עורכי דינו של ראש הממשלה בנימין נתניהו קוראים לבטל את כתב האישום שהוגש נגדו, בטענה כי חומרי החקירה חושפים ביצוע מעשים חמורים שמחייבים את ביטול האישומים. לפי הבקשה שהוגשה היום על ידי עורכי הדין עמית חדד ובועז בן צור, ראש הממשלה סומן מראש. מדובר במהלכי חקירה פסולים בתכלית, בהדלפות אינסופיות, מאות הדלפות של חומרי חקירה שהודלפו בניגוד לדין, תוך כדי עריכת משפט פומבי בתקשורת לפני תחילת משפטו של ראש הממשלה. טוב, קראתי את כל הפוסט הארוך שראש הממשלה העלה. טענות, מה שקרה עם ניר חפץ ופשפשים, והאישה הזאת שעשו לה חקירה אינטימית, והאיומים על שלום משפחתו וכל הדברים האלה. מפה עד הודעה חדשה, והם אומרים, החקירה זוהמה. זה בעצם שמו מטרה, וסביבה סימנו עיגול. מה אתם חושבים? קודם כל, אני לא עורך דין, אבל יש הלכות משפט שבאמת מכשירות דבר כזה, או לפחות מחייבות דבר כזה, יש דבר כזה שנקרא זיהום ראיות. זה לא איזה המצאה של עורכי דינו של ראש הממשלה, אלא זה הלכה משפטית. יש, כמו שסוגרים תיק מחוסר עניין לציבור, למשל, ויש עוד הרבה היבטים שסוגרים תיק, הרבה פעמים אפילו השופטים אומרים, אנחנו יודעים שהבן אדם אשם, אבל יש קושי ראייתי להרשיע אותו, ולכן מבטלים את המשפט, ולא יכולים להגיש כתב אישום, ואפילו אם הוגשו כתב אישום וזוהמו ראיות, לא יכולים להתקדם עם ההליך המשפטי, וזה מה שקרה פה. לכל הדעות, הראיות זוהמו, יש קושי להמשיך עם ההליך המשפטי, ולכן צריך לבטל תהליך. זה מה שאתה מדבר עליו, זה בדיוק פירות העץ המורעל, זה קיים בארצות הברית. לצערי בישראל הדבר הזה לא קיים, לכן משטרת ישראל עושה כבתוך שלה. אבל נתניהו גם טען פה עוד משהו מעניין, עורכי דינו של נתניהו, על חסינות מהותית, כלומר על משהו שקשור למילוי תפקידו, בטח בתיק 4000 ובטח בתיק 2000, שזה במסגרת תפקידו כראש ממשלה, סלש חבר כנסת, כמול של ישראל היום, סלש שר תקשורת, עזוב רגע את פרשת 1000. כמול ישראל היום, או לא בכלל ישראל היום, מטעם מי שחוקק את החוק הזה והצביע לטובתו, זה לא היה נתניהו. אז בואו נבדוק קודם את אלה שהצביעו שם. אבל הבקשה של חסינות מהותית על תיק 2000 ועל תיק 4000, ששם נתניהו בתפקידו כחבר כנסת ובתפקידו כשר תקשורת, עשה את הפעולות האלה של... תיק 2000 זה התיק עם ידיעות אחרונות, אם זוכר נכון. נכון, נכון, נכון. כן, נו, אז איך זה, איך מסע ומתן על הפסקת מהדורת סוף השבוע של ישראל היום, זה במינוי תפקידו. זה במינוי תפקידו, זה המול של ישראל היום. זקי, כמה דברים. אם אתה טוען שלעשות עם מסור מתן עם ידיעות אחרונות כדי לקבל סיכוי חיובי וכו' וכו', זה של ישראל היום, אז מה עם כל הח"כים שכן הצביעו בעד חוק ישראל היום? נכניס 120 חברים אחרים. זה לא הולך ככה, זה דבר ראשון. דבר שני, זה היה ברור שקו ההגנה של בנימין נתניהו זה יהיה הדבר הזה, ובצדק מאוד. דבר שלישי, כל הדבר הזה של המצאת כתבי האישום על הנושא של סיקור חיובי, זה הולך להפוך לבלגן אחד שלם. כי על כל כתבת צבע של פוליטיקאי שהיא קצת מחמיאה, אנחנו נתחיל לפתוח כתבי אישום, אז זה לא ייגמר ככה. זה לא, זה עובדה שיושב פה עורך בזה שעבר של וואלה, שחסן דברים כאלה, עובדה. את תביעה, אני מבקש לך. אבל הדברים האלה לא קיימים. אני לא זוכר מה המספר, העד שלי. אה, את תביעה, אמר?
אבל יש לי מספר. יש לי מספר. שיש דברים כאלה. אני אגיד לך את האמת, הדבר הזה נראה לי, חשבתי שאני רואה שם את רודי ג'וליאני. זה בדיוק כמו רודי ג'וליאני. טראמפ כבר לפני איזה חצי שנה, שמונה חודשים, התחיל להגיד, יש הצבעה בדואר, זה הכל פרוד, הכל פרוד, הכל פרוד, ועכשיו הם עושים כל מיני תביעות סרק. הנה, בפנסיל. שלא קשורות בכלל, ממש. לא קשורות בכלל להליך הבחירות, אותו דבר. תעצור. ואנחנו עדיין מתפללים שדונלד בן פרד ינצח בבחירות האלה ויקרה נס, וכמו שהוא קרא לנו את הים, והציל אותנו בחרבה, אומרים? כן? העביר אותנו. העביר אותנו בחרבה. כך דונלד בן פרד ינצח. יש לך שאלה, במדרג, מי למעלה יותר? ביבי או טראמפ? ביבי הכי למעלה. הכי למעלה, זאת אומרת, הוא רק... כלומר, שרה טיפה מעליו, אבל הוא... שילוש הקדוש, אתה אומר. כן. יפה. לא, אני אומר, זה נראה לי כמו רודי ג'וליאני, זה סתם תביעות סרק. אבל יש פה היבט משפטי. גם יופי ששמתם פה את החצוצרות שהם דיברו, זה בדיוק זה. זה בשביל הבייס. אין לי זה, לדעתי, אין לי זה שום בסיס משפטי. אם הראיות הושגו שלא כדין, אתה בעד לפסול את הראיות, פירוץ העץ המורל? קודם כל, אני בעד דוקטרינה. תעזוב את נתניהו, תוציא אותו מהמשפט. הגנה מן הצדק, הגנה מן הצדק. אתה בעד צהלכה משפטית. ואגב, היא כן חלה באופן חלקי מעד פסיקה של בייניש, הכניסה את זה דרך פסיקה. כי מדינת ישראל בכנסת לא הכניסה את זה. זה תלוי מתי. תלוי איזה פריד. בדיוק, תלוי מתי. יש תיקים שכן ויש תיקים שלא. תודה, הבנו. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט עוצר את הקמת ועדת הבדיקה להליכי רכישת הצוללות מגרמניה. מנדלבליט פנה לשר הביטחון בני גנץ בעניין ועדת הבדיקה וביקש שעבודתה לא תחל עדיין. מנדלבליט כותב לגנץ, נערכה בחינה מול הגורמים הרלוונטיים מטעמי שטרם מושלמה, לפיכך נוכח סוגיות שונות שכבר ברור שמתעוררות בעת הזו, אבקש כי הוועדה לא תחל בעבודתה עד לסיום הבחינה והעברת ההנחיות הנדרשות. בשבוע שעבר נחשף בערוץ 20 שיש ניגודי עניינים של כמה מחברי הוועדה שמינה גנץ לבדוק את הפרשה. טוב, כשלא הולך לא הולך, עוד פרסה כאילו מפיחה, אבל כרגע הוועדה הזאת שכבר החליפו שם מישהי והוא היור בכלל קרא לנתניהו להתפטר בזמנו וחבר אחר, בכלל היו לו פגישות עם מישהו, עם איך קוראים לו, עד המדינה? גנור. בקיצור, כל העסק הזה, כל הפרסה הזאת, עדיף שלא הייתה באה לעולם. אבל מי שבאה לעולם, עכשיו מנדלבליט אומר להם, עצור, תעצרו. תראה, הוא אומר להם, עצור, אני רוצה לדעת קודם כל אם הוא הולך באמת לחקור את מי שהוא עמיד בראש הוועדה הזאת, כי זה נראה לי הדבר הכי חשוב. איך יכול להיות שבני גנץ כבר החליט, עוד פעם, אנחנו דיברנו מקודם על זה שתוקעים חץ ואחרי זה מסמנים מטרה, אז אותו דבר. אותו דבר בעניין הזה של החקירת הצוללות, זה נראה שכבר החליטו מי יהיה יושב ראש של הוועדה הזאת, שכבר הביע את נכונותו, את התנגדותו לבנימין נתניהו, ורק אחר כך ציירו את החץ מסביב, ציירו את המטרה מסביב. אני מאוד מקווה שגם מנדלבליט יחקור גם את זה. אבל אני מפקפקת. גנץ הוא, אני אגיד לך משהו ביידיש, ביטוי ביידיש, יש לי מזל מושלם. הבן אדם, אני לא יכול לעשות שום דבר שאיכשהו יוצא ממנו משהו חיובי. באמת מדהים. תרשו לי לעשות קצת קדם הביתה. חברת הכנסת תמר זנדברג, שהעלתה לפני מספר שבועות. לא, לא, אין, זה משלמים פה על... בסדר, אחרי זה נתחשבן. על פרסום משלמים פה בערוץ 20. אחרי זה נתחשבן, אחרי זה נתחשבן, הכל בסדר. כן. העלתה הצעת ועדת חקירה פרלמנטרית שעברה... אגב, לחברות כנסת מהשמאל המחיר כפול. הצעת שעברה, ואחרי זה בברוטליות יריב לוין פסל את ההצבעה עם זוכים... שמה? עם אבאס מנסור, לוועדת חקירה פרלמנטרית לנושא הצוללות. ואם גנץ כל כך רוצה לחקור, שיצביע בעד. זה עבר אולי טרומית, ואפילו לא ראשונה, אז זה לא עבר. לא, זה לא טרומית, זה לא הצעת חוק. אל תתת את הצורך, קריאה ראשונה, סליחה, אל תתת את הצורך. זה לא קריאה, זה החלטה. דיברנו פה גם שגנץ לא באמת יכול להקים שום ועדת חקירה אמיתית, כל עוד הנושא הזה נמצא בהליך פלילי. הצדק הפואטי, שהיועץ המשפטי לממשלה, הוא שכל הזמן הבלו... כן, אבל הוא לא מתייעץ קודם, אני לא מבין. אין לו יועצים. אני לא מבין את העניין הזה. יש יועצים איך הוא מתנהג, נו באמת. אם הוא היה מתייעץ עם אנשים, אולי קורא לזה ועדת בדיקה או ועדת חקירה, הוא קורא לזה אולי ישיבת צוות, כי זה מקסימום איזה עניין משרדי. ואגב, היועץ המשפטי אין לו מה להתעסק בזה בכלל. זה מהחוק, דרור, זה מהחוק. לא, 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 אין לו שום... לשר הביטחון כמו לשר, כל שר מותר להקים... ועדה משרדית, נכון, כי זה המשרד... זה מוגדר ועדה בדיקה. ישיבה צוות. הנקודה היא שזה, כמו כל הסיפור של גנץ, זה סיפור פוליטי. וכיוון שזה סיפור פוליטי, צריך להתייחס לזה גם כן בהקשר הפוליטי. אבל אפילו כבר עושה איזה צעד... הוא ניסה לעשות סיפור של יחד, אולי להחזיר חלק מהבייס שלו, וכמו כל ההתנהלות של גנץ בשנה האחרונה... הנושא יותר מדי חשוב שינוהל על ידי גנץ. ראינו שהבן אדם פשוט לא מתנהל, יש לו יועצים
שלוחשים לו כל מיני דברים, הוא חושב רק חשיבה פוליטית. שהוא כן התייעץ עם מנדלבליט לפני זה, הרי מן המפורסמות שמתנהלת עדיין חקירה משטרתית. יש הליך משפטי, ברור. אם יש חקירה משטרתית, אתה לא יכול לעשות ועדה. מה אני אמר עכשיו, אתה ביקשת ממני לבדוק את הנושא, מה הכרזת לפני שאמרתי את הבדיקה שלי? לא חקירה. לא חיכה לתשובה פשוט. זה רציני. ממש לא רציני. זה שר הביטחון. אני אומר, הנושא יותר מדי חשוב שגנץ יתעסק בו. אורי, אבל מה שמצחיק זה שאתה מדבר על זה. למה אני אומר שזה מצחיק? כי זה סיפור פוליטי, וגנץ סך הכל מנסה לכוון לאיזה בייס ולכל מיני הפגנות של צוללות, צוללות. זה מגוחך, הוועדת בדיקה הזאת מגוחכת. הנושא הוא רציני מאוד. מגוחכת בדיוק כמו הצוללות. נכון. כשהוא נותן להם 4 חודשים שיפלו על הבחירות המשוערות, אז זה ברור שהוא משתמש במערכת הביטחון. פוליטי ושלומיאלי. לכן שהצביע בעד החקירה בכנסת. אורי, זה מגוחך בדיוק כמו הצוללות שאתם מפגינים כל מוצאי שבת. שנייה. למה? זה מגוחך. הוועדת בדיקה הזאת מגוחכת בדיוק כמו המתנפחים של הצוללות כל מוצאי שבת שאנחנו רואים בשיירות לירושלים. לא, בדיוק מה שאתה אמרת, יש הליך משפטי. פגיעה הליך המשפטי בביטחון ישראל. סליחה, פגיעה בביטחון ישראל. 4 מנכ"לים של משרד הביטחון אומרים לך את זה. אורי, אתמול עשו סקר בערוץ 2, האם אתם בעד לבחון מחדש את הצוללות? מה יש לבחון? יש הליך משפטי, יש נאשמים בצוללות. אמרו שראש הממשלה לא נאשם, לא מקובל עליכם. יש הליך משפטי. מה היו התוצאות בסקר? ש-46 נראה לי בעד לבדוק מחדש את הצוללות, ו-42 נגד. וואלה, לא מובן. 36 נגד. לא מובן. 36 נגד, אוקיי, בסדר. לתמוך בכם ולעמוד לצדכם ולתמוך במאבק הצודק שלכם. גם חשוב לי לומר, חשוב לי לומר שראש שר הביטחון וראש הממשלה החליפי תומך ונותן גיבוי מלא למיכאל ביטון. למיכאל ביטון בצד החשוב הזה שלו. נפלא. השרה עומר ינקלביץ' מכחול לבן, בעד המאחזים, יש עכשיו קמפיין של 20,000 איש במאחזים, 70 מאחזים, להכשיר אותם. כן, קמפיין של הימין. השרה, יועז וצביקה, אנחנו כבר יודעים. עכשיו גם עומר ינקלביץ', והיא אומרת שגנץ... עומר ינקלביץ', גנץ. היא אומרת שגנץ תומך במהלך של הכשרת המאחזים, מה שנקרא ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון. בושה וחרפה. קודם כל, זה שאחת מהשרות הכי קרובות לבני גנץ יוצאת ואומרת את הדבר הזה. בני גנץ קיבל קולות, אתה יודע, מרץ, שאני בא ממנה, באמת, עשרות אלפי קולות, אם לא יותר, ובכלל מאות אלפי קולות של מפלגת העבודה, הלכו לבני גנץ. הבן אדם הגיע, הוא אומר, מה בעצם עושה אותו מיוחד עכשיו? הוא כמו סמוטריץ' בעמדות שלו לגבי המאחזים. זה שאין לו כתב אישום, זה הופך אותו ל... אני לא מחכה שיגיע הרוטציה... מה אתה מציע? אני מציע בחירות. חייבים בחירות. מה בחירות? תראה איפה מרץ נמצאת. איפה מרץ נמצאת בבסקרים. אתה יודע מה? עדיף מאשר שהאדם הזה יושב שם עם הקולות של... אבל אין לכם, אין שמאל. אין, זה הכל רק לא ביבי. אין כלום. אין כלום. אז אני מקווה שאנשים הבינו, וירד להם מהסימון, והבינו שללכת על פוסטר, להצביע על איזה נער פוסטר, בגלל שהוא יפה, יש לו עיניים כפולות. אבל אנשים לא מאמינים באידיאולוגיה שלכם. זה לא נכון! אתם כשלתם בהכל. זה לא נכון! אתם נכשלתם בכל מה שאמרתם. ישב פה במקום שלי אלעד וולף, כתב איזה מאמר לפני כמה זמן, ויש הרבה במה שהוא אומר. לא יכול להיות הכל, באמת כל סיפור הזה רק לא ביבי, ולקחת אחד כמו גנץ. צריך להפסיק עם הדברים האלה. אוקיי, אני חושבת קודם כל שאו שעומר ינקלביץ' בדרך לליכוד או לימינה, או שבני גנץ, אני לא מסכימה איתך בכלל, כי בני גנץ הבין שהקולות של המאוכזבים שלו, הם לא ילכו, הם ילכו בכל מקרה לשמאל וללפיד, שאתה שכחת ממנו. ששכחת ממנו. הוא רוצה לקחת מהימין הרך. מסכן, זה עזבי, הוא רוצה לקחת מהימין הרך ואת הדרך שלו. או שהוא רוצה לחבור לימינה, שזה גם יכול להיות. אני גם חושבת שזה... לא, נפתלי בנט ובני גנץ, לדעתי, זה יכול להיות שידוך מאוד מאוד מעניין. אבל כמובן שאני מאוד מאוד שמחה שההתיישבות הצעירה, כמו שקוראים לה עכשיו, מקבלת גושפנטה, מקבלת אישור משר הביטחון, כל הכבוד, סחטן. גם עוד בלילה, אגב, לביידן עוד פעם. גם משמעויות פוליטיות. יש לנו את זה, בבקשה, לראות? בבקשה. המערכת הפוליטית שוב נדרכת לקראת ההצעה לפיזור הכנסת של האופוזיציה. מספר גורמים בכחול לבן, ביניהם חברי כנסת ושרים, מפעילים לחץ על יושב ראש המפלגה בני גנץ להצביע בעד פיזור הכנסת, לאחר שלטענתם הדבר יקרה בלב אחי, האם יש מי שבכחול לבן רוקח מהלך פוליטי לקראת רביעי הקרוב לפזר את הכנסת, ואולי לנסות להשביע ראש ממשלה אחר? האם בנט ומפלגתו יהיו חלק ממהלך שכזה? כרגע בכחול לבן שומרים את הקלפים קרוב לחזה.
הדיווחים מדווחים על כך שיש כמה חברי כנסת בכחול לבן שכאילו גמרו עם העניין של הקואליציה ורוצים להצביע באי אמון ורוצים לשבור את הכלים בקיצור. אני לא... מה, כאילו, איזה כדורים יש להם באקדח? מה הם רוצים? הרי הם הולכים לעוף מהכנסת. אתה צריך להתחיל לדבר בטרמינולוגיה חדשה. יש עכשיו את כחול ויש את לבן. יש את החבר'ה של ניסן קורן וכל המורדים. זה מתפצל כמו הבבות. לגמרי. ויש את החבר'ה של גנץ, אנקלביץ', אלה יותר, שהם באמת יכולים למצוא את עצמם בימין הרך או משהו כזה. אבל אני חוזר למה שאמרת לאורי מקודם. שים לב, כל פעם שיש בחירות, מעבר לזה שמעלים את הצוללות, פתאום כחול לבן ולפיד מתחפשים לימין. אני מזכיר לכם שהוא גם אמר שהוא יחיל ריבונות על בקעת הירדן, והוא ינצח את החמאס וכל הדברים האלה. כנראה שהוא מבין, נכון, כנראה שכל מי שרץ לבחירות מנסה להתחפש לימין, כי הוא מבין שהימין יכול להביא לו קולות ולא השמאל. כולל ביבי, כולל כולם, לגמרי. כולם, גם יאיר לפיד, תראה את אלה שהם באזור האפור הזה, כולם מנסים להיות ימנים ולא להיות שמאלנים, כי הם מבינים שהתפיסה של השמאל לא מוכרת, מה לעשות? תראה, האמירה הכי משמעותית של בני גנץ בשנה האחרונה, בעיניי, זה אמירה שהוא מבין שנתניהו לא הולך לתת לו את הרוטציה, והוא היום שר הביטחון בממשלתו של נתניהו. אני מזכיר לכם שבני גנץ בקלות היה יכול להיות שר הביטחון של נתניהו בליכוד. הרי אם לא היה כל הפיקציה הזאת של כחול לבן שהוקמה, ויכול להיות שהוא מצטרף לליכוד, נהיה שר ביטחון, ויכול להיות שזה גם כן המקום הטבעי שלו. ולכן, אם אני הייתי מייעץ היום לבני גנץ, אפרופו מה שאמרת, כחול ולבן, שתי סיעות נפרדות, שיפרד מהח"כים האובססיביים שלו במפלגה, ייקח ח"כים נורמליים, כמו מיכאל ביטון, כמו אנקלביץ', אנשים שרוצים לעבוד, יישאר בקואליציה, אולי כמו מה שאהוד ברק עשה אז מפלגת העצמאות, שהוא פילג את מפלגת העבודה, ונשאר שר הביטחון של נתניהו, יישאר, תהיה לנו פה ממשלה יציבה, גנץ יכול להשלים את הקדנציה בתור שר ביטחון, שישכח מהרוטציה. יותר גבוה מזה הוא לא יגיע. עם הסמרטוט הזה, אני אאמין לכל דבר, גם לדבר הזה. למה הדיבור הזה? למה לדבר ככה? כי מדובר בסמרטוט, מה? המציאות מוכיחה. למה לדבר ככה? זה ראש ממשלה חליפי שלך. צודק, אני מצטער את זה שאמרתי לסמרטוט לראש הממשלה החליפי. לא, השיח פה נהיה כאילו כל היום לקלל ולהעליב. יהיה עכשיו קדנציה עד הסוף. נגד להסיט הממשלה הזאת. יש לו תפקיד. ממשלת כישלון בקורונה. ממשלת כישלון בתחום הכלכלי. ממשלת כישלון בכל דבר ועניין. וממשלה שבראשה עומד אדם שעומד למשפט פלילי ורואים את זה כל יום. אבל אתה מבין שהממשלה הבאה זה גם יהיה כך. הנתונים הנאספים בימים האחרונים לא מעידים על אופטימיות רבה. ממוצע של מעל 1,000 נדבקים חדשים ביממה, עלייה איטית ועקבית באחוז החיוביים מסך הבדיקות, ומקדם הדבקה שעומד על C מאז אמצע ספטמבר 1.16. לא מן הנמנע שבשבועיים הבאים מדינת ישראל תהיה בגל תחלואה שלישי באופן רשמי, כך אומר בכיר במשרד הבריאות לערוץ 20. הנתונים הנאספים כעת במשרד הבריאות הן תוצאה של שחרור חלקי של המשק לפני כשבועיים, בהם החזירו חלק מתלמידי בתי הספר היסודי ואישרו את פתיחת חנויות הרחוב. טוב, תראו, כרגע מדברים על, יש מצב שהולכים לסגר הרמטי וכדומה, אבל בעוד יותר זמן, או שלסגר קטן בקרוב. מה אתם מעדיפים? מה תרצו? איזה סגר תרצה? עוד לא פתחנו. דבר או חולרה. יש לכם סגר לקחת? תשמע, אני חייב להגיד משהו על הפתיחה, לא על הסגר דווקא, בסגר היה בסדר, ועובדה שירד. הקניונים, מה עשו עכשיו? תראה את החלמאות שלנו. לקחו את... נניח יש עשרות קניונים בארץ, פתחו רק 9 או 10 או משהו כזה. 15. מה קורה? כולם מתנקזים לאותם קניונים. בבלק פריידי. כל העומס שם, עכשיו לא רק זה, אמרו שמותר 10 אנשים או 4 או כמה שזה לא יהיה בחנות, נוצרים תורים ענקיים. עכשיו, במקום שבן אדם יתפזר בחנות, כבר עדיף, כי אני לא קרוב אחד לשני, כמו שאני עומד בתור שעה וחצי, יצרו יותר צפיפות, ומה שקרה זה שעשינו, הרענו את המצב במקום לשפר אותו. אז או שפותחים את כולם ויוצרים פיזור גדול, או לא לפתוח כלום, לסגר. בטח שלא מקומות סגורים. או לסגר, אז אמרתי. פשוט זה... נתניהו ראה בכל ראשי, בכל העמודים הראשונים של העיתונים, קנו שם הקניונים את הפרצוף של נתניהו, התחילו לחץ, אסור להישבר בלחצים בתקופת הקורונה. ומקום סגור זה מקום מסוכן, נקודה. מדינת ישראל בנויה לזה, אפילו בחורף, אפילו עכשיו, היה אפשר, יש לנו מספיק מזג אוויר טוב בשביל לפתוח דברים שפתוחים. צעקתם לפתוח, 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 כי הוא עושה כלכלה. אני מעולם לא צעקתי דרור, אתה יודע את זה. לא, לא אתה אישית, אבל כל החבר'ה שלך. כולם צועקים, ומנהיגות צריכה לעמוד בלחצים. אני מסכים. ואסור לפתוח מקומות סגורים, זה טירוף דעת, זה בדיוק, הרי יודעים ששם יש הדבקה, איך עושים את הדבר הזה? אני חולק עליך ב-100%, מהסיבה הפשוטה, שהמצב הכלכלי היום הוא גם פיקוח נפש להרבה אנשים שפורסים. תפצה את האנשים האלה. שנייה אחת, ואי אפשר גם לפצות כל הזמן. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם מה קרה. איך שאפשר. בספטמבר התחלואה פה עלתה, לפני החגים, עלה, עלה, עלה.
כולם פה היו בדאון, אתה זוכר את זה, ינון, ישבו אותנו לאירופה, ישבו אותנו לזה, בדאון, אנחנו בכישלון, כישלון, כישלון, כישלון. עשו סגר, ירדה התחלואה, כולם אמרו, וואי, איזה הצלחה, עכשיו אירופה סגרה אחרינו, אז אנחנו בהצלחה. זה תמיד יהיה ככה, שיהיה סגר ירד, זה ברור. בדיוק, אז זה הורג את הנדלות. אל תשווה לאירופה, תשווה לאיים, לאיים. אז יגידו שיש סגר. למה אפשר להשוות למישהו? יש לנו פה תנאים שאפשר לקיים חיים נורמליים. לפתוח מה שאפשר לפתוח, ולסגור מה שצריך לסגור. בנים, כל הכבוד, יישר כוח. ללי דרעי, בבקשה. אני רוצה להגיד משהו על הקניונים מול הישיבות החרדיות. אני ראיתי דבר... יש לנו אייטם על זה תכף. איי, סליחה. גנבתי לך, לא ראיתי. עוד מישהו בעניין הזה לפתוח. אני אגב חושב, אני מסכים עם לדעתי. אני רוצה להגיד... לצערי. סליחה, לצערי אני מסכים עם אורי. כי אני חושב שפותחים פה בגלל הלחצים, והתחלואה עולה וממשיכים לפתוח. וראש הממשלה הבטיח כל הזמן שאם תהיה עלייה בתחלואה, נלך אחורה, והוא לא הולך אחורה. ינון, אבל אנשים קורסים. לפחות אם אתה פותח, תרווח, אל תצמצם את זה לכמה... ינון, אנשים קורסים. אני לפני כמה חודשים, אם אתה זוכר, הייתי פה, סיפרתי לכם פה על פלאפל פה במרכז העיר שכמעט קרס, מגיע שבועיים אחרי, רואה שלט למכירה, סגור, וואלה, התבאסתי, אמרתי, לא הצלחנו לעזור לו וכולי. פלאפל לא צריך לסגור לדוגמה. תקשיב. למה? כי זה בחוץ. אני מגיע חודש אחרי, רואה אותו עוד פעם פותח, אתה יודע, ככה בקטנה, אני אומר לו, מה אתה עושה? אומר לי, אני יושב בבית, אני משלם שכירות, משלם ארנונה, משלם. אומר לי, אני פותח פה רק בשביל למזער את החובות. אנשים קורסים. הכלכלה היא גם פיקוח נפש במצב הזה. המדינה צריכה להתעסק ולפתוח את הכיסים שלה. מצייץ. מצייץ. איציק, מה זה? אלפסי. אלפסי? אוקיי. יש לי הרבה ביקורת על החברה החרדית בדברים מסוימים, וגם כתבתי אותה לא פעם, אבל בסופו של דבר, כמו שאומרים, הטבלה לא משקרת. תראו מה חשוב להם, ועל מה הם נלחמים, ועל מה אנחנו. ופה רואים את הבתי מדרש של החרדים עם התלמידים, והתורים... הקפסולות. עכשיו, ללי, בבקשה. לא, אני נורא עצובה לראות את התורים האלה, והשיגעון הזה, עזוב את הקורונה. עצם השיגעון הזה של הקניות, אני לא מצליחה להבין את הראש הזה. קודם כל, אתם הולכים, אתם קונים ברשתות ענקיות. בואו, אתם רוצים לקנות, תקנו... תעזרו לחנויות הקטנות. תעזרו לחנויות הקטנות, לאלה שלא שורדים, בסדר? לא לפוקס, עם כל הכבוד, בסדר? ולא לקסטרו ולא לכל המקומות הגדולים האלה. אבל גם הבעלה הזאת של לקנות ולקנות ולצבור, כאילו שאנחנו, כאילו, אנחנו מייבים מארצות הברית את הבלק פריידי הזה, המקולל הזה, שהוא בא כדי לחגוג את סוף השנה שאנחנו לא חוגגים. אותה בסדר, בגדול. לא יודעת, לי, אותי זה עושה ממש בחילה לראות את הדבר הזה. סליחה. קודם כל, הציוץ הזה הוא קצת דמגוגי. יש כן, גם כן מאבק לפתוח את בתי הספר. ומצד שני, החרדים, הבעיית הזה לא המאבק, אלא זה שהם פתחו בלי לקבל אישור. הרב קניאבסקי וכל הסיפור הזה. לא, לא, זה מאותו צד. זה מאותו צד שהם לא מבטרים על הלימודים. והם אמרו, אנחנו פותחים את הלימודים. אבל החילונים, לא, וגם הממלכי דתי, לא יפתחו בלי שיהיה אישור. בכל זאת, יש פה גם כן חוק במדינה, ויש ממלכה, גם אם היא טועה, צריך לכבד את החוק. את התורים האלה, כל התרבות צריכה הזאת, אורי, כל התרבות צריכה הזאת, של לעמוד בתורים בקניונים, תגיד לי, מה זה? זה תרבות של גויים. קודם כל, זה תרבות של... יש לי חדשות בשבילך, יש שם מצביעי ביבי ומצביעי גנץ. זה לא משהו שמיוחד איזה צד אחד. זה לא תרבות של גויים, זה תרבות המודרנית של המאה ה-21, תאהב את זה, לא תאהב את זה. אבל זו התוצאה שכולם מתנגזים לאותו מקום. אם היית פותח את כל המרכזים, או שאתה לא פותח בכלל, אבל אם אתה פותח מקומות ספציפיים, ברור שכולם מתנגזו לשם. שיזמינו באינטרנט גם, אפשר לשוב, חייבים ללכת לשם, אין שטויות. אני רוצה להגיד דעה לא פופולרית אולי, אני רואה את התורים האלו, ואני שמח, לא, אני אגיד לך למה אני שמח. כי אם דיברנו באייטם הקודם על זה שהכלכלה קורסת ויש אנשים שבשבילהם זה פיקוח נפש, אתה שומע סיפורים, אתה רוצה לבכות, וואלה, ראיתי את הציוצים האלו ואת התמונות, אמרתי, כנראה המצב לא כזה קשה. אני הייתי בגולף, לא משנה, הלכתי גם כן לקנות מחילה, שלחתי לקנות באיזה חנות קטנה, אבל אתה יודע, בכל זאת יש מבצעים ובלק פריידי. ראיתי שם את התורות, כן, קסקט. ראיתי שם את התורות, ראיתי אנשים שם ערבים, ראיתי אנשים שם מפרקים את כל המדפים, אמרתי, כנראה המצב... כנראה המצב לא כזה קשה. 400 אלף פניות באינטרנט תוך 3 שעות. לא, אגב, המצב לא קשה לחלק מהאנשים. עיקר ההבטלה היא בגילאים צעירים דווקא יותר, כי אלה ענפים שנפגעו של ברים וכל מיני דברים כאלה, ומסעדות ותיירות וכל הדברים האלה, ובעסקים קטנים. טוב. כלומר, מבחינת הזה. אפשר לצאת לפרסומות ברשותך? כן, אפשר. תודה רבה. בואו נצא לפרסומות. בחסות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. אמש בשעת לילה מאוחרת הבחין שיף, בגבר כבן 36, תושב הפזורה הבדואית הסמוכה לערד, מנסה לפרוץ לרכבו. שיף, כך לפי טענתו,
ניסה לפגוע ברכב ולא בפורץ, אך למרבה הצער, הרכב שהיה בנסיעה התנגש בקיר, והפורץ נפצע אנושות. הוא פונה לבית החולים סורוקה, אך הבוקר מת מפצעיו. לא כל אירוע טרגי ואירוע פלילית. יש פה אדם בן 70, מלח הארץ, אב שקול, והוא התקשר למשטרה, והתקשר לאמבולנס, ולא התכוון בשום שלב לפגוע בו, אלא לעצור את המכונית, לפגוע במכונית. מוזר. בן אדם מגן על עצמו ונעצר. חזר, ממש לא מוזר. קודם כל, אני באמת חושב שאף אחד פה לא היה רוצה שכל אחד פה יתחיל לראות על כל מיני אנשים. היום, הוא ירה על אנשים. שמעת מה קרה? הוא ירה על אנשים. אילולא היה בדואי. אילולא היה בדואי, זה לא היה אייטם פה. למה באמת? כן, לא היה אייטם פה. לא היה אייטם פה. ואגב, אם זה היה הפוך, כלומר, אם זה היה ערבי, שמישהו גונב לו את האוטו והיה יורה בו, בכלל חלי על האללה. בסדר. אנחנו לא צריכים שאנשים יתחילו פה לראות אחד לשני. גנחו לך את הרכב, וואלה כפרה, תתחיל לראות בו ולהרוג אותו וכל הדברים האלה. הוא לא ירה בו, הוא ירה ברכב. קודם כל הוא לא ירה בו, הוא ירה ברכב. הוא באמת. הוא ירה על הרכב. למה בן אדם מסתובב ויורה בדברים? מה קרה? מה זאת אומרת? גנבו לו את הרכב. גנבו לו את הרכב, הוא רצה לעצור אותו. ואגב, יכול להיות בסוף ישוחרר, זה שהוא עצור, טוב מאוד. הוא לא ידע שהוא בדואי. אתה עכשיו רומז שהוא עשה את זה בגלל שהוא ערבי, הוא לא עשה שום. אני רומז שהאייטם הזה פה בגלל שהוא בדואי, לא קשור אליו. אוקיי, בסדר. הבן אדם מתנדב במשטרה, הבן אדם יש לו, אין לו שום עבר פלילי, שום דבר. הוא הרגיש שלוקחים לו את הרכב, הוא רצה לעצור את הפורץ, הוא ירה ברכב, הוא לא ירה בפורץ. הבן אדם מת בגלל שהוא נכנס בקיר. ואגב, אם יורים עליו בחזרה בגלל הדבר, למה אנשים מתחילים לראות אחד על השני? זה נראה לך דבר הגיוני? באמריקה מותר לך לראות כזה דבר. באמריקה, אתה רואה מה קורה בארצות, אתה יודע כמה אנשים נהרגים מירי מיותר בארצות הברית כל שנה? זה מה שאתה רוצה שיהיה במדינת ישראל? לא חסר לנו בעיות? כמה אנשים? אלפי אנשים לצערי הרב. אורי, תראה, במקום שאין משטרה, שאין ריבונות, שאין שלטון חוק, שתהיה משטרה. אנשים נאלצים להגן על עצמם. זה בן אדם בן 70, הוא לא מחפש להרוג, לא ערבים, לא שבדים, לא נובגים. זה פעם רביעית שגונבים להם את האוטו. פעם רביעית. יקירי, זה חמור מאוד, כמו שהוא אומר, משטרה שתטפל בזה. לא, אני רוצה להבין, לפי מה שאתה אומר, אם עכשיו גבר בא לאנוס מישהי, היא לא יכולה להתגונן. למה? כי היא הקורבן. אסור לה. יש הבדל להתחיל לראות את הרכב נוסע. אבל הוא הקורבן. מה הוא צריך לראות? הוא הקורבן, הוא ניסה לראות על הרכב. הוא לא ירה על הרכב. הקורבן אשם, והתוקף אתה מבדיל בין קורבן לבין... בוא נמשיך, אנחנו... בירה לעזוב, אני רוצה להמשיך לאייטם הבא. בוא נמשיך. טוב, לא לאייטם הזה התכוונו. אבל מה זה? זה במשולש... אבא ערבי נתן לבן שלו בן 3-5 לנהוג במשאית. כל הכבוד, שפו. יפה. בואו נמשיך הלאה. הכלב. אפשר לדבר קצת על ההפגנות בבקשה? יש לנו את ההפגנות. בבקשה, תסתכלו. מגן דוד מצלבי קרס. מה זה שם משמאל? מה זה? זה לא קשור. זה... זה כנראה... משהו היסטורי. זה כאילו מתכתב עם זה. זה המקור. זה מימין, זה מההפגנה אתמול. בבקשה. אורי, אתה רוצה להתחיל להתנצל בשם המחנה שאתה רוצה להתחיל? אתה יודע, היה ציוד שתייג אותך. שפנה אליי ואמר לי שאני צאצא של שומרי המחנות והתנורים. אני לא ראיתי איזו תגובה ממך. לא ראיתי, לא, אני לא מסתכל על התגובות. תיגעו אותך, יקירי, אסור להשתמש בדברים האלה, לא משנה מאיזה צד ומאיזה כיוון, צריך להפסיק עם הדברים האלה, וזאת איזוטריה, וחבל שהיא מקבלת בכזאת במה. זו איזוטריה לחלוטין. מי ז'בוטינסקי, כרגע אני אומר לך, אתה יודע כמה, הנה, עכשיו, ונתניהו, לפני יומיים. לפני יומיים, תיגעו אותו, אומרים לי כל הזמן נאצי וכל מיני דברים כאלה. אי אפשר על כל מקרה להגיד, זה מקרה אחד. ועל מקרה אחד, שאומרים את זה בימין, זה לא מקרה אחד. זה לא מקרה אחד אבל. אתה יכול לראות איזה היסטורי. אתה רוצה שאני אראה לך כמה אומרים עליי, שיש לי צאצא של כל מיני דברים. אבל אתה לא אדם חשוב, עם כל הכבוד. אני אומר לך מז'בוטינסקי, דרך בגין, דרך שמיר, דרך שרון, דרך נתניהו. כמה אוהב על השמאל, כל הזמן משתף פעולה עם הנאצים, כל הזמן. ומה שאתה לא רוצה, נו באמת. ללי דרעי, בבקשה. כן, אני רוצה להגיד שמי ש... בושה שאתה מגנה, יאיר גולן, כשהוא אמר שהוא... נותן, אני מגנה את זה, אתה נותן. די!
אוקיי, כשיאיר גולן אמר שהוא מזהה תהליכים, זה גם היה השוואה. זה מקרה. וכשסעדי בן שטרית אמר... לא, זה מקרה. וכשאהוד ברק אמר... זה מקרה. הבנתי. להראות לך כמה אנשים... להראות לך דפיד שלי? כן. אני רוצה להגיד... אבל תיגעו אותך אפילו. אורי, שולמית אלוני כינתה את נתניהו ממשיך דרכו של גבלס ומזכירה את מוסוליני, לא איזה סעדי בן דוד. בן שטרית, אתה יודע, בן זה. אל תפגע בגלל שהוא מזרחי, אתה מתבלבל בשם שלו. בדיוק, אני מתגזן למזרחים. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות. הפסקת פרסומות אחרונה, כי אנחנו עד 10 פה הערב, לא אחרי זה. היי, תודה שחזרתם אלינו. בואו נמשיך כ"ט בנובמבר היום, ובואו נראה לכם איך נראה השער של הניו יורק טיימס. יום אחרי כ"ט בנובמבר, בבקשה. היהודים בסכנה גדולה בכל מדינות ערב, וזה הזמן לציין שמחר זה יום הגירוש של יהדות ארצות ערב ואיראן. בעקבות כ"ט בנובמבר היו פרעות ומאות יהודים נרצחו ונפצעו בסוריה, במרוקו, בעדן שבתימן, בהמון מדינות ערב. זה קצת חמק בהיסטוריה שלנו, פחות שמו על זה לב. נכון. טוב, זה סיפור מאוד מאוד עצוב, שההורים שלי, למשל, גם גורשו, אמנם לא ב-48, אבל קצת אחרי זה, מ-48 ועד שנות ה-60 בהם הם עזבו את טוניס. הם חוו מאוד מאוד חזק את האנטישמיות ואת התחושה הזאת של הניכור של האוכלוסייה המוסלמית בצפון אפריקה. למרות שאוהבים לספר את הסיפור של צפון אפריקה, שהיהודים שם חיו בלה-לה-לנד, זה לא נכון. היו שם המון המון תחושה לא נעימה בכלל. יש איזו אגדה אורבנית שמסתובבת, שהיהודים חיו חיי פאר וטוב וחיו עם המוסלמים בהרמוניה במדינות ערב. הדבר לא היה. אומנם היו שנים והיו משפחות מסוימות שכמו כל יהודי טוב מצליחות להסתדר, אבל לא סתם הם עזבו, ברחו את כל רכושם, עזבו את כל רכושם. אני מדבר על אנשים מאוד מאוד עשירים שבאו לארץ מחוסרי כל מהסיבה הזאת. קודם כל, במדינות ערב הייתה הרבה יותר לעומת האירופה הנוצרית לאורך השנים. כן, כן, יהודים חיו הרבה יותר טוב. זאת נקודה היסטורית. סבתא שלי עזבה ב-49 את מצרים. שקרה שהיא נוסעת לאיטליה על מנת שלא יעשו לה בעיות ביציאה. כמובן, כל הרכוש, הייתה זמרת מאוד מפורסמת במצרים, כל הרכוש שלה הוחרם, וכל השירים שלה היה נאסר להשמיע אותם ברדיו המצרי. לפני זה הופיעה אום כולסום, כלומר, הייתה מאוד מאוד מפורסמת. יחד עם זאת, כלומר, זה לא שהיה אנטישמיות שיטתית כמו באירופה. שלטונית. זה היה איזושהי תגובה, ואגב, הבריטים, גם את זה צריך לזכור, מאוד עודדו את זה, כי הם לא רצו לסיים את המנדט שלהם פה באמת. וגם עוד דבר קטן, הקפתי בנובמבר, צריך לזכור, שתי מדינות, יש שם שתי מדינות, מדינה ערבית ומדינה יהודית. בירדן, בירדן באמת, יש מדינה וזה ערבית. וזה באמת החזון הציוני. יש להם בירדן 60% פלסטינים, בואו נמשיך לתקתק בבקשה. אני רוצה לדבר עוד קצת על כ"ט בנובמבר, והפעם מהזווית שלי כעולה ותיקה. אני רוצה לחזור לפני הרבה שנים, יותר מ-30 שנה, אני בת 15, בשדה התעופה שארל דה גול, אני עולה לארץ לבד, בלי ההורים שלי, ואבא שלי בא ומברך אותי, ושם את הידיים שלו על, על הראש שלי כדי לברך אותי ולאחל לי בהצלחה. ויחד עם הידיים שלו אני מרגישה דרכו את הידיים של כל הדורות הקודמים שחלמו על הארץ הזאת, שחלמו לעלות לפה. ושלא הצליחו, ואני דרכם עושה מגשימה את החלום. אני גם רוצה להתחבר לכ"ט ונובמבר, אבל מכיוון קצת שונה. יש היום תהליך של פוסט-ציונות, של צערנו עובר על השמאל, כמו שאנחנו רואים את זה בהפגנות בבלפור, ויש להם איזשהו נרטיב שבאנו לפה בגלל שהייתה שואה, ועכשיו אנחנו צריכים לשמור על עצמנו מאוד מאוד חזק, כדי שגם אנחנו לא נהפוך לנאצים. ואנחנו, אני אומר, באנו לפה בגלל שאנחנו יהודים, באו לפה יהודים, גם כן מארצות ערב, למרות שלא הייתה שם שואה, באנו לפה מכוח ההבטחה האלוקית, כי זה ארץ ישראל, והיא שלנו, ולא נהפוך לנאצים. אני רוצה לדבר על המיתוס של כ"ט בנובמבר. אורי מקודם ציין שכ"ט בנובמבר כולל שתי מדינות. זה נכון, רק יש איזה פרט מאוד מאוד חשוב שהרבה פעמים לצערי מערכת החינוך מטעה את התלמידים שלה. כ"ט בנובמבר היא הצבעה שעברה בעצרת הכללית של האום. כל סטודנט שנה א', סמסטר א', שיעור א' ביחסים בינלאומיים, יודע שלהחלטות של העצרת הכללית של האום אין שום תוקף משפטי מחייב. התוקף המשפטי המחייב שיש כלפי היהודים בארץ ישראל, זו החלטת
סן רמו, שאושררה בחבר הלאומים ב-1922. אני דווקא לא אדבר על כ"ט בנובמבר, אלא אני רוצה להגיד את מי שבירך על חברה מאוד חשובה במדינת ישראל, מפלגת העבודה. היום החליט אמיר פרץ, הקברן הגדול, שלא יהיו יותר פריימריז מפלגת העבודה. כלומר, מי שרוצה להציל עוד מפלגת העבודה מהגורל אמר שהוא יצר לה, לא יוכל לעשות את זה, כי אמיר פרץ שולט שם בוועידה עם אנשים מטעמו. מפלגת העבודה יש זכויות גדולות במדינת ישראל, אבל הלכה לעולמה. תודה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, תודה ללי דרעי, תודה לברה לקרומבי, תודה לאורי זקי, תודה לכולם. ב-10 וחצי עדן הראל, ב-10 אחרינו גיל ססובר, אנחנו נהיה פה מחר בעזרת השם ב-9, גיל השידור שלך.